העבודה הזאת נולדה ממחשבה על טסטים של צילום. כשמדפיסים תמונה אז בודקים חשיפה וצבעוניות, וזה בעצם המשמעות של המבנה של העבודה, שהיא מחולקת לסטריפים. כל סטריפ יש לו חשיפה טיפה שונה וסטייה צבעונית טיפה שונה. לאט לאט הסטריפ זז על גבי הדימוי עד שמתגלה הגולגולת, וברגע שמתגלה הגולגולת בעצם מסתתר המקור אור שנמצא מצד שמאל של העבודה. אז יש כאן שקיעה דואלית, אחת בדימוי עצמו, איזו שקיעה כזאת לתוך איזה קבר או לתוך האדמה, ושקיעה מופשטת של המקור אור מצד שמאל. המקור של הדימוי זה פוסטר שצילמתי בבלגרד, הייתי שם ברזידנסי, והמקור של האור זה הפלש שלי על הפוסטר הזה, כך שבעצם זה דימוי של דימוי, זה דימוי ממדרגה שנייה.